קודם שמעת את שיחתנו האחרונה על האם התגובה למאיר פרוש, יהדות התורה, אגודת ישראל, שתקף את נתניהו, ואמר לו, אדוני, אתה לא יכול לכבד הסכמים, לך הביתה. טוב, אני לא שופט אדם בעת, זאת אומרת, אתה יודע, יש אנשים שפולטים דברים, ואני כיושב ראש כנסת אתמול חוויתי את זה, קורה, ותשמע, צריך להמשיך, לא צריך יותר מדי להתעכב על הדברים האלה. לא, אבל מה זה להמשיך? הוא חבר קואליציה, חבר בכיר, הוא שר בממשלה. אתה יודע, זה כבר, והשאלה, למה, האם אתה מרגיש שמרשים, שהשותפים הקואליציונים, והשותפיו של הטבעים של נתניהו, מרשים לעצמם כבר לתקוף אותו בצורה הרבה יותר חופשית? אתמול דווקא דודי, אתמול בסיעת הליכוד, אמר שהשותפות הקואליציונים שלנו, הן מאוד חזקות, תשמע, כולם יש להם הרבה מה להפסיד אם, אם, אם הממשלה הזאת תתפרק, בטח גם החרדים, כולם, כל האגפים, הימניים, הפחות ימניים, הממשלה הזאת חשובה לכולנו, ואני חושב שזה יהיה טעות אם אנחנו נתחיל עכשיו לריב ולהתקוטט, אני לא הולך לפרק את הממשלה בשידור הזה. כן, אתה יכול...